שלום לכולם, בווידאו הזה אני אראה לכם איך החזיק האיתום שעשיתי לפני שנתיים על הגג בעזרת שיטת עשה זאת בעצמך. אז הנה מתחילים. לפני שנתיים בערך העליתי סרטון שבו הראיתי איך אני עושה איתום על הגג בעזרת פוליגג. וידאו שיש לו די הרבה צפיות ואנשים כנראה שמתעניינים לעשות איתום בעצמם על הגג צופים בו, ואני מניח שבטח מי שצופה בוידאו שואל את עצמו איך זה החזיק אחרי שנתיים. אז עברו מאז שנתיים, אולי אפילו יותר, ואני רוצה בוידאו הזה להראות לכם את התוצאה. אז מה שאני עכשיו מראה לכם זה את הדירה מבפנים, אחרי שראיתם, ואני אראה לכם במקביל את מה שהיה לפני. כמו שאתם יכולים לראות, עברו שנתיים, לגמרי לגמרי יש אטימות מוחלטת, אין רטיבות על הגג, כלומר שנתיים של קרינת שמש, שנתיים של גשמים, שתי עונות, שתי חורפים, ועדיין יש לנו את האיתום והוא מחזיק מעמד. אז כן, הצלחה. בכל אופן, אם אתם מתעניינים, אני אשאיר למטה קישור לוידאו המקורי שבו אני מראה איך עשיתי את זה. תודה לכם על הצפייה ונתראה בוידאו הבא.